כמובן שנפתח את התוכנית הפעם עם הפיגוע באלעד, התגובות אליו ותפיסת המחבלים. בסוף השבוע שמענו בקשות של רבים בציבור ובפוליטיקה שקוראים לחיסולו של יחיא סינואר. כמו כל דבר, גם זה הפך לוויכוח פוליטי. שר האוצר ליברמן טען שנתניהו פספס מספר הזדמנויות לחסל את סינואר, טענות שכמובן מוחשות. לא בטוח עד כמה חיסולו של סינואר אפשרי, אבל בהחלט אולי אנחנו צריכים לדון בשאלה האם זה אולי בטוח, האם זה הצעד הנכון? האם יש קשר בין פיגוע כזה או אחר לבין החלטה שכזו שצריך לקבל אותה במנותק מהמצב הביטחוני? בינתיים גם פורסם שבתוך מערכת הביטחון יש מי שמתנגד לחיסולו של סינואר, מתוך אמונה שזה יוביל לכאוס גדול עוד יותר. כדי לדבר איתנו על דילמת סינואר ודילמות אחרות נמצאים איתנו סגן ראש המל"ל לשעבר, ערן עציון, שלום, שלום. שלום, שלום. ובזום נמצאים איתנו אלוף במילואים ישראל זיו, שלום, אהוב יקר, מה שלומך? ערב טוב, לוסי. וגם כתב וואלה לענייני משטרה ושטחים בוואלה, שלומי הלר. שלום, שלום גם לך. שלומי, בוא רגע נתחיל איתך עם העדכונים האחרונים, בעצם עם תפיסת המחבלים שנמצאו בשטח פתוח אחרי שהתכסו בסמיכה כשניסו למצוא אותם בשעות הראשונות. כן, אז כעבור יומיים וחצי של מרדף אחר המחבלים הנמלטים, בשעות הבוקר מצליחים כוחות הביטחון לאתר את המחבלים בחורשת יער, שדי סמוכה לעיר אלעד, ועוצרים אותם שם. אם אנחנו חוזרים אחורה, 40, קרוב, כן, קרוב ל-60-70 שעות אחורה, יום חמישי בערב, המחבלים מגיעים לעיר, רוצחים שלושה אזרחים ופוצעים כמה נוספים. הם משם, לפי התחקיר ולפי ככה הבירור אחר כך של הפרטים אחרי האירוע הזה, אין נמלטים ליער סמוך, לא הרחק מהפארק בו נרצחו ונפצעו על ידם אזרחים. משם הם נמלטים בריצה לתוך סבך היער, ומוצאים איזה מקום שבו הם בעצם מתמקמים, אחרי כמה שעות של צעידה, מרחק של קילומטר, קילומטר וחצי מהעיר אלעד. שם הם מתכסים בשמיכה ומסתתרים מתחת לעשבים, מתחת לצמחייה וגם סלעים, כדי שהכוחות גם בשטח וגם המוסקים לא יעלו על עקבותיהם. בשלב הזה, ככל הנראה, הם נעזרים גם במים, שכנראה נמצאים שם מקורות של מים באותו אזור, ושל קרמים שבעצם נמצאים באזור. כך גם מזון, ככל הנראה, מצטיידים שם בעזרת הצמחייה והגידולים שיש באותם קרמים. ובסופו של דבר, המצוד מגיע לסיום הבוקר, כאשר הם נתפסים שם. בעצם, אם אנחנו מסתכלים, שלומי, מדובר על עבודת שבק, אני מניחה, שנעשתה בשיתוף עם הרשות הפלסטינית, או שהפעם הרשות הפלסטינית נשארה מחוץ לסיפור? הרשות, מחוץ, מכיוון שאנחנו מדברים על תא שטח שבתוך ישראל, רוב המידע לאיתור הברוכים מתמקד רק באמצעות כוחות הביטחון, שבק, צה"ל ומשטרת ישראל, כאשר בעצם הליד הראשוני בעצם למיקום או אותה שטח שבו נמצאים אותם החשודים מתקבל באזור חצות אתמול, כאשר כוחות של צה"ל, כוחות מיוחדים מגיעים לאותם, לאותו אותה שטח לקראת חצות, הם יורים שם פצצות תאורה כדי לזהות אותם לאחר שמתקבלים נמצאים באותו אזור. בעצם הבדיקה הזאת היא לא מעלה דבר, אבל הכוחות עדיין נמצאים בכוננות, והחיפושים למעשה מתחדשים באותו בוקר, מתקבלים ממצאים נוספים, ואז הם מבינים שהם נמצאים שם, וככה הם בעצם מצליחים לסגור עליהם. כן, אני רוצה רגע להרחיב את הדיון, ובאמת על הסוגיה שבעצם נידונה בימים האחרונים, כן או לא לחסל את יחיא סינואר. ישראל, אתה יודע, אנחנו מדברים על מישהו ששוחרר בעסקת שחרור, עסקת מחבלים, בעצם לאחר ששוחרר כמובן חייל שלנו. והשאלה היא, האמת, האם, בוא נגדיר את זה, הדבר הזה של לחסל אנשים בכירים, זה עניין שאנחנו רוצים, שמדינת ישראל בכלל רוצה להיכנס אליו שוב, כי אנחנו יודעים שזה בעצם מעגל או שלא. יכול להיות שהדבר השתנה, מעגל בעצם שמשלמים עליו אחר כך מחיר, אולי אפילו מחיר יותר כבד. הסיפור פה באמת הוא סיפור יותר רחב, זה לא עניין של פעולת נקמה לאלעד או פיגוע כזה או אחר, אלא
יש פה שאלה שהיא קצת יותר רחבה. סינואר הביא לתוך האג'נדה של החמאס, והוא מוביל את זה, גישה הרבה יותר רחבה מקודמיו, והתפיסה שלו היא תפיסה של מנהיגות פלסטינית ומנהיגות אזורית, וראינו לא רק בדבריו או בנאומיו, אלא ערב שומר החומות את המהלך שהוא ביצע, של לפניו לא איזו לעשות את זה, הוא המהלך מול ירושלים, מול שייח' ג'ראח, ובעצם בשומר החומות, אולי טעות מבחינתו זה שהוא הפעיל את עזה, או פעל מתוך עזה בהתערבות שלו בירושלים. והוא שילן גם את המחיר. והשינוי שהוא ביצע, זה לא שהוא שינה את היעדים שלו, אלא להפך, הוא הולך מאוד חזק על היעדים שלו של תפיסת המנהיגות הפלסטינית. זה בעצם להבעיר את ירושלים ואת יהודה ושומרון מתוך פקודות שניתנות מעזה. ובעצם כל החודשיים האחרונים, אני כולל בזה מהפיגוע בבאר שבע, המסע של שבעת הפיגועים, אבל גם מעל 60 ניסיונות פיגוע נוספים, כולל מצפון השומרון, כל אירועי הר הבית שהיו בוודאי לא ספונטניים, אלא אירועים מכוונים, גם ראינו את כל הסימנים המעידים על כך, אומנם לא בהצלחה, אבל תחת אג'נדה מאוד מאוד ברורה של חיבור פלסטיני, שבו הוא רוצה להכתיב את סדר היום הפלסטיני, כולל אגב לערביי ישראל, מתוך עזה. עכשיו, המדיניות או האסטרטגיה הזאת שלו כן מצדיקה את השיקול האם לפגוע בו ובמנהיגות העזתית. האם הדבר הזה הוא פתרון? לא, אף פעם פגיעה כזאת היא לא פתרון, כי אנחנו לא יודעים אם מי שיחליף אותו הוא לא יהיה גרוע ממנו מבחינות רבות. אבל יש פה עניין אחר, שמדינת ישראל או ממשלת ישראל צריכה לקבל החלטה, כי הרי חלק מהסיטואציה שסינואר נכנס אליה זה הוואקום של ממשלת ישראל לאורך עשור ויותר, יש יד בהחלשת הרשות הפלסטינית, והוא זיהה את זה מצוין, הוא מבין את החולשה של רמאללה, ולכן הוא נכנס לתוך הוואקום הזה, גם בשאיפות האישיות שלו וגם מתוך ראייה פוליטית נכונה מבחינתו. ולכן הדבר הזה מעלה לסדר היום את השאלה, אחד, מה לעשות עם ההנהגה של סינואר, והדבר השני, האם אנחנו רוצים פה בעצם עזה מכתיבה או עזה חזקה, ומעדיפים שיהיה איזון יותר נכון בין רמאללה לעזה, כי במצב הזה אנחנו נמצאים, או בוא נאמר ככה, גם אם בסך הכל הוא לא צלח, הוא לא יצליח להבהיר את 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 כל האוכלוסייה הערבית בין הים התיכון לקו הירדן ובוודאי מעבר לקו הירדן, אז בפעם הבאה כנראה שהוא יעשה את זה יותר טוב, ואנחנו לא רוצים להיות שם. אתה יודע, אירן, אתה שומע את הדברים בעצם שאומר כאן ישראל, ואני מנסה להבין, תוך כדי שישראל מדבר, אני רואה את התמונות שרצות ועולים הרבה מאוד אנשים. הפעם זה יחיא סינואר. בסיבוב הקודם זה היה מוחמד דף. לפני כן זה היה אסמאעיל הנייה, ולפני כן זה חלד משעל. עכשיו, כולם נמצאים בתוך החבורה הזאת. אף אחד מהם בינתיים לא ראה את פניו של אלוהים מקרוב. והשאלה היא, אתה יודע, אני אומרת, האם זה לא עוד הפעם איזשהו עניין פוליטי שעכשיו כולם רוצים להגיד צריך לחסל את יחיא סינואר, או שיש פה באמת מה שישראל אומר, שזה בעצם חוסר מדיניות של ישראל, שיאללה, כל פעם אנחנו מוצאים את הצד השני, שפשוט ממשיך לגדל לו מנהיגים, שאנחנו לא ממש מתקשרים איתם, ורק הדמות מתחלפת, והמצב נשאר אותו מצב. יש שורה בשיר של מאיר אריאל, שבסוף כל משפט שאתה אומר בעברית, יושב ערבי עם נרגילה. אז כן. בסוף כל בעיה ישראלית, נמצא הפיל הפלסטיני. בכל חדר ישראלי נמצא הפיל הפלסטיני. ואנחנו לא רוצים להתעסק איתו. אז במה אנחנו מתעסקים? לקצץ לו איזושהי ציפורן. זה להתעסק, אם הוא לא לחסל את סינואר, זה לקצץ איזושהי ציפורן של פיל ענק
ולהתעלם מהנוכחות של כל שאר החלקים שלו בחדר ומהתופעות השונות שהנוכחות הזאת מייצרת, והיא נמצאת שם כל הזמן. למה בכלל אנחנו מדברים על השאלה של כן או לא סינואר? מאיפה זה בא? זה התחיל מאיזשהו גל של ציוצים בטוויטר ממקור לא ברור, וזה מתגלגל בשרשרת להתבטאויות של חברי כנסת ושרים בממשלה, ובסוף זה עוד עלול להתגלגל עד כדי החלטה של ממשלה לביצוע של מהלך כזה או אחר, כהיענות כביכול לחצי דעת קהל. ואמרת אפילו בפתיח שלך, הרבה אנשים העלו את הצורך לחסל סינואר. אני לא יודע מי זה הרבה, אני לא יודע מי זה האנשים האלה. למיטב שיפוטי, ואני לא חושב שלמישהו יש היום את היכולת לשפוט את זה בצורה, נקרא לזה, מדעית ומדויקת. רק זה, בעצם, שנייה, עצם העובדה שנייה, למיטב שיפוטי, הציבור הישראלי לא שם. הציבור הישראלי הבין כבר. אני מסכימה איתך, אבל שמבטיחים לו שנחסל את זה, הוא נחסל את זה בדיוק כמו שאמר. כן, אבל עצם העובדה גם זה לא יוציא אותם ממעגל הדמים, אלא רק עלול להחריף את זה. מה שאותי, ולכן סליחה שאני קוטעת אותך, אבל מה שאותי עוד יותר מחרפן, שעצם העובדה שאתה רואה בעיתון כבר ציטוט, שאנשי השבק בעצם לא רואים עין בעין את רצונם של אנשים כאלו ואחרים לחסל את סינואר, ואני רואה את זה ככותרת באחד העיתונים הראשיים, אז אני אומרת, רגע, אבל שנייה, בוא, אותי לימדו, לפחות, אתה יודע, מהמעט שהאויב מאזין, הוא לא רק מאזין, הוא קורא, הוא לומד, הוא מכיר. כן, סינואר עצמו כבר הגיב על זה, כי זה מיד כבר הגיע אליו, הם יושבים על הרשתות כמובן, הם רואים את זה בדיוק כמו שאנחנו רואים, אז הוא הגיב מיד, או תנועת חמאס כולה אמרה, שאם תהיה פגיעה בסינואר, זה יחולל פה מפץ גדול ותגובה חסרת תקדים וכולי. זה בדיוק הסכנה, שאנחנו חיים בעולם כל כך מרושת וכל כך מחובר וכל כך כאוטי, שכל אמירה של מאן דהוא, ובכלל לא משנה מי, שצוברת תאוצה והופכת לאיזה נושא לשיחה, בצורה לפעמים זדונית ולפעמים אפילו מקרית, יכולה בסופו של דבר לחולל קבלת החלטות, וכבר היינו בסרטים כאלה. אבל הנקודה שחשוב לי להעביר מעבר לזה, זה שלדעתי רוב הציבור הישראלי בכלל לא שם. כלומר, כל השיח הזה הוא מנותק מההבנה העמוקה לדעתי של הציבור הישראלי, שהיא משותפת אולי לחלק מהדברים גם שאמרנו פה. שעוד סיכול כזה או אחר, של עוד מנהיג חמאסי כזה או אחר, לא זה מה שיפתור את הבעיה, ולא זה מה שימנע את הפיגוע הבא. אני חושב שהציבור הרבה יותר מתחבר לדברים שגם כן נשמעים, ואולי לא נשמעים מספיק, ול-common sense כזה, ובסוף כן יש חיבור בין ה-common sense לבין, בתור מי שהיה שם, מה שקורה לפחות חלק מהזמן, בחלונות הגבוהים ובחדרי הקבינט. באיזה מובן? במובן של, למשל, צעד מתבקש ומובן מאליו, כמו חסימת הגדר. כן. חסימת המכשול. שזה משהו שישראל החליטה עליו לפני 15 שנה, 20 שנה, כשהקימה את המכשול. דרך אגב, בהתחלה בניגוד לרצונו של אריק שרון שהיה אז ראש הממשלה, וגם כן כתוצאה מהיענות לכל מיני לחצים. סיפור מעניין בפני עצמו. אבל עם השנים זה הוזנח, שוב, מסיבות פוליטיות. היה מי שרצה להשאיר את הפתחים האלה פתוחים, בכדי לא ליצור מציאות שנראית כגבול מדיני. ולכן, הפתחים האלה נשארו, התרגלנו למציאות של עשרות אלפי אנשים שעוברים, שמתוכם יש מפגעים בודדים, שמדי פעם מצליחים לבצע פיגוע, כמו שקורה לנו יותר ויותר בשבועות ובחודשים האחרונים. לכן התשובה היא, המיידית, ברמה הכי בסיסית, עוד לפני שמתעסקים עם כל המרכיבים האחרים של הפיל, שגם איתם צריך להתעסק, זה לאטום את הגדר בצורה כזאת שמפגעים לא יוכלו לעבור. זה בר ביצוע, זה בר ביצוע בזמן סביר, בכסף סביר. אין בעיה אמיתית לעשות את זה, חוץ מאשר חששות פוליטיים של גורמים מסוימים, שוב, שהדבר הזה יתרגם לכביכול בנייה של קו מדיני. ובעיניי, זה הדבר הנכון שצריך לעשות, ובזה צריך למקד את השיח, ולא בשאלה המאוד מאוד מלאכותית בעיניי, ולא רלוונטית, ולא חשובה, ולא נכונה, של האם לחסל או לא לחסל דמות כזאת או אחרת בעזה. שלומי, בעצם יש דיון על זה שמתקיים כרגע עם אנשי הקבינט ואנשים בדרג הצבאי, גם בשבק וגם בצבא? נראה שיותר השיח יתקיים באולפני הטלוויזיה, מאשר ברמה המבצעית. אתמול שר הביטחון בני גנץ באמת התייחס לאמירות האלה, והבהיר שההחלטות האלה מתקבלים בדיונים סגורים ולא בחוץ. נראה שאין שום שינוי מדיניות בהקשר הזה, למרות הזעם שפתאום התעורר כלפי איש שכבר מוכר לחברה הישראלית, זה לא אדם חדש שנכנס למערכה, ובאמת תמו הסימון שלו דווקא בעת הזו, ולא משהו שקרה עד היום בעצם. כן, זה לא שכאילו יחיא סינואר נולד אתמול, ואנחנו פתאום מכירים אותו. ישראל, אתה יודע, אני מנסה להבין עד כמה המדיניות הישראלית, או עד כמה הממשלה או גורמי הביטחון יכולים להיות מושפעים מהשיח הציבורי, זאת אומרת, מהשיח הזה שמתחולל ברשתות החברתיות, מהשיח שמתחולל, שפתאום יחיא סינואר הפך להיות
דמות שפתאום אנחנו כולנו מדברים עליה, כי הוא באמת הוא נולד אתמול. אף אחד כאילו לא שמע את השם יחיא סינואר עד אתמול. אתה יודע, אני מנסה להבין, לפני שנייה וחצי התעסקנו עם מוחמד דף, לפני שלוש שניות התעסקנו עם חלד משעל, ואתה יודע, ואחמד יסין גם הבנו שהחיסול שלו לא ממש מוטט את חמאס. אז אני מנסה להבין עד כמה השיח הזה באמת יכול להשפיע בסופו של דבר על מקבלי ההחלטות. כי לצערי אנחנו חיים בעידן שהוא קצת שונה מהעידן, לפחות של אז, אפילו של הזמנים של אחמד יסין. הוא השפיע. באמת? זה מדאיג. זה מדאיג מה שאתה אומר. לא, לא, לא. תני לי רגע להסביר שנדע גם ממה אנחנו... אוקיי, כן. כי חלק ממנו הוא באמת עניין של פופוליזם, וזה... אין ספק שהיום המידה של הפופוליזם, מה שמאוד ממונף על ידי התקשורת, כי כל הכבוד לאיראן המלומד, אף אחד לא יודע באמת מה רוב הציבור חושב, ובגלל איזשהו סקר שאנשים נוטים לעשות, אתה לא יודע באמת מה הציבור חושב או לא חושב, וגם מה הקשר בין מה שהציבור חושב לבין מה נכון לעשות מבחינת מדיניות ביטחון. אני לא זוכר שעשינו אי פעם משאל בהחלטה שלנו לצאת לצוק איתן או למלחמת ששת הימים או 73, וזה יש הנהגה שצריכה לקבל את ההחלטות הנכונות. הציבור חשוב שיבין את ההחלטות ולא יוצאים לפי מלחמה או מחסלים את סינואר לפי סקר. זה לא, פשוט לא רלוונטי. הבעיה היא פה, היא באמת להקשיב לתוכן ולא לכמה זה פופולרי לחסל או לא לחסל את סינואר. והעניין פה הוא כמובן נוגע לכן לסיבות היותר עמוקות. אגב, גם פעולה של נקמה להקות הוא פעולה לגיטימית, הוא לא פעולה לא לגיטימית, וגם עשינו פעולות שהן פעולות עונשין, זה גם מוגדר ככה. יחד עם זה, כיוון שאנחנו פה בסיפור מתמשך וארוך, והחמאס לא הולך מחר בבוקר להיעלם, גם אם נחסל את סינואר, והבעיה הפלסטינית תהיה פה בשנים הקרובות ואפילו ביתר סעד, הדיון פה הוא באמת דיון ענייני אסטרטגי, ולא כמה משפיע דעת הקהל, כי היא משפיעה, זה ברור, אבל אנחנו רוצים להאמין שההחלטות ששר הביטחון וראש הממשלה הן קצת יותר מבוססות מאשר רק הניסיון דרך מהלך מהסוג הזה, שיש לו מחירים בהחלט כבדים, זה לא החלטה פשוטה, הם מושפעים האם באמת הדבר הזה בסוף מביא לאיזשהו תוצאה של שינוי מהותי, כי בסוף המבחן הוא לא הפופוליזם, אלא איך ההיסטוריה שופטת את המהלכים האלה, וזה לא, זה לא היסטוריה רחוקה, זה הכל היסטוריה קרובה. באופן ענייני, אם אין למדינת ישראל סדר יום מעבר ללהרוויח שקט, אני מסכים, אין מה לעשות מחר ללכת למבצע כנגד סינואר, משום שזה לא יביא שקט. אבל אם יש החלטה אסטרטגית, מדינית, שהיא באמת הולכת על שינוי, לדוגמה בנושא הזה של המאזן בין רמאללה לעזה, לדוגמה בנושא הזה של ישראל רוצה לתת מכה מספיק חזקה, לא כדי להרוויח את השקט, אלא כדי לייצר מנופים הרבה יותר משמעותיים מול המערכת הפלסטינית, כגון מנופים כלכליים, כגון מנופים אפילו מדיניים, אז בהחלט השיקול הזה של להכניס מכה בראש של החמאס, הוא שיקול מאוד רלוונטי, והוא לא נעשה מתוך נקמה ולא מתוך פופוליזם, שזה שני צדדים כמעט של אותה מטבע. רן, אתה שמע את הדברים האלה, אני רוצה רק להוסיף לה... כן, בטח, ואני רוצה להוסיף למשוואה, האם גם העניין הזה של החלטה של בנייה על עוד יחידות דיור, זה מתווסף לעניין של חוסר המדיניות, גם ההגעה של ביידן לפה, גם האיום המרומז של ארצות הברית, גם חוסר המדיניות שלנו כלפי הרשות הפלסטינית, כמו שישראל אמר, והחלשת הרשות הפלסטינית, האם כל אלה לא גורמים לעוד יותר חוסר בהירות במצב, וגם קבלת החלטות שגויה בסופו של דבר? אין מספיק זמן לענות על הכל, אבל אני אנסה. התייחסות אחת למה שישראל אמר לגבי משקלה או מקומה של דעת הקהל בהחלטות ביטחוניות, אני לגמרי לא מסכים איתו. אני חושב שיש לפחות שתי דוגמאות מאוד טובות שמראות שדעת הקהל הרבה פעמים מקדימה את המנהיגים בהבנה של הדברים שצריך לעשות, כולל בסוגיות הכי חשובות ואסטרטגיות. שתי דוגמאות מהירות, אחת זה הגדר,
הגדר לא הייתה קמה בלי לחץ ציבורי, כמו שאמרתי קודם, אני הייתי שם ואני יודע, שרון לא רצה בשום אופן להקים אותה, הוא הקים אותה תחת לחץ ציבורי. ודוגמה נוספת זה היציאה מלבנון. אלמלא ארבע אמהות ולחץ ציבורי, יכול להיות שהיינו עד היום נמקים במה שנקרא רצועת הביטחון בלבנון. כלומר, הרבה פעמים הציבור מוצא את הדרכים לבטא את עצמו ואת העמדות שלו בצורה שמשפיעה, לפעמים לטובה על מנהיגים ולפעמים פחות לטובה. אבל אני יכולה להכניס את נדבך שבשני המקרים שאתה ציינת, זה לא היה עידן של רשתות חברתיות, כמו שעכשיו דעת הציבור יכולה להשתנות תוך שנייה וחצי, עם מישהו שאתה יודע, מלהיט איזשהו שיח שאולי לא צריך להלהיט. נכון. שוב, כל אחד זה דיון גדול בפני עצמו. כן או לא. אז לעניין מה ששאלת על המדיניות באופן כללי, התנחלויות, ביקור ביידן וכולי. אנחנו נמצאים בעידן שהוא באמת מאוד שונה ממה שהיינו עד לא מזמן, כולל בהקשרים האלה של המקום של ארצות הברית ושל, הייתי אומר אפילו, היחסים הבינלאומיים בכלל, בתוך הסוגיה הפלסטינית. ותקצר העירייה, אבל בשתי מילים, בגדול יש היום לישראל, לטוב ולרע, הרבה יותר חופש פעולה ממה שהיה לה בעבר. אני חושב שכולנו פה זוכרים עידנים אחרים שבהם לקראת ביקור של נשיא אמריקאי, ישראל הייתה נכנסת ללחץ מאוד גדול והייתה נאלצת לנקוט בכל מיני צעדים שהיא לא רצתה לנקוט, מתוך חשש שהנה מגיע הנשיא האמריקאי וחייבים לעשות משהו. אנחנו לא במצב הזה היום בכלל. שוב, יהיה מי שיראה את זה כתופעה חיובית או כתופעה פחות חיובית, אבל בעובדה, ממשלת ישראל יכולה להרשות לעצמה היום לעשות דברים שהאמריקאים לא רוצים ומתנגדים להם, ואנחנו יודעים שהם מתנגדים לבנייה הזאת בהתנחלויות, מתוך ידיעה שהיא לא תשלם מחיר. כי הממשל הזה יש לו סדרי עדיפויות אחרים, עוד לפני המלחמה באוקראינה זה היה נכון, ובעקבות המלחמה באוקראינה על אחת כמה וכמה, ולכן כל העולם הזה של אילוצים אמריקאים, שפעם השפיע בצורה מאוד מאוד משמעותית, בעיקר על הבנייה בהתנחלויות, אבל לא רק, חושב שהיום הוא שונה, ולעצם העניין, האם יש חוכמה בבנייה של עוד איקס אלפי יחידות דיור במקומות שבהם בחרו לבנות, אז זה חוזר לשאלה היסודית, שאני קראתי לה קודם שאלת הפיל. מי שבונה את הבנייה הזאת, מה החזון שלו לגבול העתידי של מדינת ישראל? האם זה חלק מתוכנית של סיפוח הגדה המערבית? האם זה חלק מתוכנית של היפרדות? האם זה חלק מאיזושהי תוכנית מדינית אחרת? התשובה היא לא, לא ולא. זה נעשה בצורה שהיא... חלק מתוכנית קמפיין הבחירות המגיע וממשמש הוא מגיע. חלק מתוכנית הענות ללחצי דעת הקהל, כולל סחטנות של חברי כנסת ספציפיים שמחזיקים את הקואליציה היום במקומות רגישים, וזה מה שמביא לכך שבסופו של דבר אנחנו מקבלים החלטות שאחר כך ממשלות הבאות והציבור הישראלי העתידי צריך להתמודד איתם, וחבל שזאת הצורה שבה הדברים נעשה. כן, רן, תודה רבה לך על הדברים האלה. ישראל, תגובה אחרונה שלך. אגב, אם אני רק מוסיפה לעניין את כל הסיפור גם של עוד סיפור שעולה, שזה עונש מוות למחבלים, האם זה משהו שישראל צריכה להכניס בכלל לספר החוקים שלה, לספר המחשבות של איך לטפל בסוגיות האלה בעתיד, אם יש תוכנית סדורה, כי נראה שאין? השאלה הזאת היא, זה באמת דיון בפני עצמו. אני לא בטוח שהנושא של עונש מוות למחבלים הוא לא יכול לעשות אפקט הפוך. זה קצת הסיפור של היד הלוחצת על הקיר. מצד שני, אני מאוד בטוח שמדיניות הכליאה של ישראל היא ממש בלתי מתקבלת על הדעת. השני מרצחים האלה שיגיעו לכלא ויבלו שם במין קיבוץ משותף עם תנאים של קנטינה, שתייה על חשבון הבית וכן הלאה, ויודעים שזה עניין של זמן, הם לא יממשו את כל תקופת מאסרם, היא בהחלט מדיניות שגויה. אם הם היו יושבים עכשיו איזה 3-5 שנים בבידוד, הם משלמים מחיר אישי כבד מאוד, אני חושב שזה היה במידה רבה הרבה יותר אפקטיבי. אבל אני רוצה רגע להגיד מילה בהחלט בהיבט הזה של בניית ההתנחלויות. אין ספק שהיעדר המדיניות וקביעת התנאים האלה או המציאות בשטח על ידי הרחבת ההתנחלויות והרחקה של האפשרות של לייצר בעצם את הפתרון, את פתרון ההפרדה, גורר למציאות שאני לפחות לא שמעתי שום הסבר, ולי באופן אישי קשה לקבל איזשהו הסבר שלא שמעתי נימוקים מאוד חזקים עליו, למה יהיה עתיד למדינת ישראל כאשר הרוב פה בין הים לירדן יהיה רוב ערבי מוחלט.
אני חושב שזה תהליך של מצעד הסיום של מדינת ישראל, ואני מאוד חושש מהיום הזה, והוא כנראה לא רחוק. אם כבר היום מישהו מסתכל על הסטטיסטיקה או על הדמוגרפיה כיצד היא מתהווה. ולכן יש פה בעיה של קונסטלציה פוליטית בלתי הגיונית, שדווקא אלה שמגדירים את עצמם כימניים ונגד הערבים, הם בעצם מחבקים ומגשימי החלום של הפלסטינים מצד שני, שדווקא מאוד אוהבים את הרעיון הזה של מדינה אחת. מדינה אחת לשתי עמים. כן, זה בהחלט משחק להם, וכנראה שבעוד 20 שנה הם יצאו הצודקים מתוך העניין הזה. אבל עוד דבר אחד ברשותך שאני רוצה להעיר רק קצרה, זה הנושא הזה של עתימת הגדר, רן השתמש בזה קודם. אני בהחלט סבור שיש הרבה מאוד מה לשפר בגדר הזאת, אבל בוא לא נתבלבל, אי אפשר לאטום את הגדר הזאת, זה פשוט באמת בלתי אפשרי. מדובר במעל 700 קילומטר של גדר מפוטלת, אין לנו מספיק לא צבא, לא מכשירים, לא מלט, ולא, זה לא מעשי. וגם ראינו מה שקורה עם עזה, בסוף אם אתה סוגר את הגדר, זה בא אליך בקסם והופך לרקטות, וזה לא הפתרון. פתרון צריך לעולם להיות מערכתי, והמחשבה שאפשר לייצר איזה גדר שאותמת בעיה כזאת, היא אפילו לא נאיבית. תודה רבה. ישראל זיו, תודה רבה לך. הרבה זמן לא דיברנו, אני שמחה שיצא לנו היום. תודה רבה לך. שלומי, רק סיכום של הדברים. לאן פנינו מועדות מבחינת הימים הקרובים? אז מבחינת המשטרה, כוחות המשטרה יישארו פרוסים בתוך העיר אלעד וגם בסביבתה, על מנת לחזק את תחושת הביטחון שמטבע הדברים התעררה בעקבות הפיגוע. המתיחות, כלומר, הדריכות הביטחונית עדיין תימשך, בשלב הזה לא הוחלט החלטות שונות בנוגע לסגר, בגדה עד יום שני, זאת אומרת, יהודה ושומרון המעברים יהיו סגורים עדיין, בהתאם לכך, גם פריסת הכוחות תימשך, נמצאים לפני יום ירושלים, ימים מתוחים לפנינו. כן, סיימנו את רמדאן ויש עוד ימים מתוחים לפנינו. תודה רבה לך, שלומי ילר. Thank you.